השאלה, אם תצליח לשלוף את הדבר הזה. אז כן, אז הוא אומר, בעומק מהותה של הנפש, יש מקור גם לכל הידיעות המתייחסות לבכלל המציאות, בהווה ובעתיד. אלא, שכל זמן שלא ישלים האדם את עצמו להיות יודע את נפשו במעלה רמה כזאת, הנה אותן הידיעות הן הבא נגנזות ואינן יוצאות אל הפועל. כל עוד שאדם לא ישלים את עצמו, אז הידיעות נמצאות, רק הוא פשוט לא מצליח להגיע ולשלוף אותן. והירורי הלב, שהם בכלל באים מתוצאות הכוח של הנפש הפנימית, על כן הם גם כן משמשים בתור אמצעים להוציא על ידם את הגנוז בנפש, לעת המתחייב מצד ההנהגה העליונה הכללית והפרטית, שיהיה צפוי לעיני האדם חלק מעתידותיו. וזה דבר מאוד מעניין. אומר, מה מוציא מן הכוח אל הפועל את הדברים שנמצאים בפנים? כשאדם מהרהר על הדברים האלה, וזה גורם לו אחר כך לחלום, אז הוא לפעמים יראה דברים שקשורים לעתיד שלו, כי הדברים האלה נמצאים בנפש בפנים. ומי מתזמן את זה שהאדם יחשוב דווקא על הדברים האלה בזמן הזה? זה הקדוש ברוך הוא מתזמן. לכן דברים לא קורים במקרה. למה חשבת היום על דבר פלוני ולמה זה גרם לך לחלום בלילה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתחשוב כדי שתחלום, כדי שזה יכין אותך לאיזשהו משהו בעתיד. וכל זה יורה לנו מרב כוחו של הסדר האלוהי. גם במהלכים שנראה לנו לפי עינינו התרוטות שאין שם סדר, כמו מהלך הרהורי הלב, מצד פעולת הרהורי הלב להיות הם הפועלים בהצעת המחזה הרצוי. כלומר, גם דברים שנראים לנו מקריים לחלוטין, כל זה נובע בגלל שבמקרה חשבתי על זה היום. מי אמר לך שזה במקרה? זה נובע מזה שהקדוש ברוך הוא רצה שתחשוב על זה היום, כדי לגלגל את כל המקרים האלה. יש הרבה סיפורים, אני חושב על משהו, פתאום נתקש עליו, בחוץ יש... נכון. יש הרבה דברים כאלה. שוב, יהיו כאלה שיבואו ויגידו, זה סטטיסטיקה, זה קורה לפעמים. הרב קוק אומר, מה זה סטטיסטיקה? זה קבוע. אני מורה, אני פה מכוונים, אני גם קודם פה. בדיוק. כן, בוודאי. והראיה היא מהמקרא שנאמר, אנט מלכה רעיונך על משכבך סליקו. הפסוק מדניאל, שיצאו הרעיונות ועלו לעורר כוחם בהוצאה אל הפועל את הכישרון התמון בפנים הנפש, מהיחס אל כלל המציאות, מתוך שהאדם הוא אחד מחלקיה, ולעתיד מתוך שזמנו ההווה הוא גם כן חוליה אחת מאותה השלשלת הארוכה של העתיד. כלומר, הרעיונות שלך המלך שחשבת עליהם יצאו לידי ביטוי בחלום שלך, כדי שאתה תחבר את מה שקורה בהווה עם מה שקורה בעתיד. על כן, לבאר מקור הדבר, מה שאין צורך בחומר אחר להוצאת המחזה הכולל בתוכו חלקים של ידיעת העתיד, כי אם הרהורי הלב עצמם, מפני שהנפש בעצמה היא המקור הגנוז של הידיעות הללו, מביא ממה שנאמר, ורעיוני לבבך תמדע. למה צריך גם את הפסוק השני? שלא יבטיחו בידיעה אחרת, כי אם במה שידע את עמקי רעיוני לבבו, היינו הידיעות הגנוזות בעצם נפשו הפנימית. מה זה אומר ברעיוני לבבך תמדע? מה שאתה חלמת זה מה שכבר נמצא אצלך בתוך הלב, זה כבר מה שנמצא אצלך בידיעה מסוימת, אלא שעד היום הזה לא השכלת להגיע לשם. אבל אתה לא צריך שום דבר מבחוץ, זה הכל מגיע מבפנים. אגב, הרב קוק פה, אני לא יודע אם זה תמיד הוא ככה, אבל הולך פה לפי אחת מהשיטות בתורת הלמידה. תורת הלמידה, שזה את מקצוע, בוא נגיד, עתיק, ומלא שאלות גדולות, והתשובות הן לא תמיד פשוטות. זה שאלה, למשל, איך ילד לומד דברים. זה שאנחנו לומדים דברים, זה מסובך, אבל זה לא מסובך באותה המידה. כי כשאני לומד משהו, יש לי כבר את הבסיס, על סמך הבסיס הזה אני יכול לפתח את הדברים. אבל ילד, מאיפה הוא לומד דברים? השאלה הגדולה ביותר, הנפוצה ביותר, איך ילד לומד שפה? אז מה הבאים אומרים? מה זה איך ילד לומד שפה? אומרים לו אבא, אז הוא מבין שאבא זה היצור הזה שעומד לידו, הוא מתחיל להשתמש במילה. אבל זה ממש... שמות עצם זה גם בעיה. יש עוד דברים יותר בעייתיים, אבל אני אתחיל אפילו בשמות עצם. ת,
תעמדו, כן, פעם, ליד, אני לא יודע מה, שולחן, ותגידו לידו, אבא, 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 ותראו האם הוא יחזור על זה. אז תבואו ותגידו, טוב, אין לו איזה חיישנים לקלוט את הדיבור. טוב, תעמדו ליד רשמקול, או ליד, לא יודע מה, משהו שמקליט, ותגידו, אבא, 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 ותחכו לזמן שבו הוא יקלוט את הדבר הזה ויביא. יותר מהדבר הזה, כן? לא רק זה. גם תעמדו ליד חתול, גם תעמדו ליד דברים אחרים. אם אין לך איזה כלים מסוימים, מאיפה אתה יודע שאם המישהו או המשהו הזה לידך חוזר על משהו הרבה פעמים ועושה ככה למשל, אז הוא מתכוון שהוא זה שכלול במילה הזאת. איך אתה יודע בכלל את הדבר הזה? זה לא דבר פשוט בכלל להבנה. זה לא דבר קל בכלל לדעת את הדבר הזה. וחיפשו כל השנים תשובות לשאלות האלה. והעולם נחלק עד לפני, לא יודע כמה שנים, אבל אולי כמה עשרות, לשתי אסכולות שונות. האסכולה האחת היא אסכולת הטבולה ראסה. טבולה ראסה, לוח ריק. כן? מה זה אומר? ילד נולד בלי שום ידע על העולם. אפס מאופס של ידע, ומכיוון שהסביבה מבחוץ מלמדת אותו שוב ושוב ושוב, הוא לומד. שזה באמת דבר מאוד מעניין, אבל עדיין הפלא פה לא הוסר, כן? כי באמת שאלה גדולה מאוד. איך הוא לומד? מה הכלים שיש לו לעשות את הדבר הזה? מצד שני, הייתה אסכולה שטענה שילד נולד עם כל הידע שיהיה לו אי פעם בחיים, וכל מה שהסביבה עושה זה רק לגרד את הציפויים שחוסמים את הידע, ואז הוא יודע. זאת אסכולה, מה? אסכולת האלה לא שמעו את הסיפור על המלאך. כמו שילד נולד עם כוח הראייה, כן, או לתמוע, או לתרום, הוא נולד עם הדבר הזה, לא, הוא נולד עם כוח הלמידה. הוא נולד עם הכוח הזה, עם כוח הלמידה. רגע, אתה כבר מדבר על... אתם מחשבים, כשאדם בונה מחשב, הוא מטמיע בתוכו את ה... יכולת לקבל את התוצאות החיצוניות. עוד דקה וחצי נגיע לרעיון הזה, שזה באמת אחד מהרעיונות היותר מודרני. כן? מה הייתה הבעיה באסכולה השנייה? הבעיה באסכולה השנייה היא שלפי הדבר הזה, ילד אמור לדעת את כל השפות שבעולם. יש בעולם, היום, סופרים אלפי שפות, ואני מעריך שבמשך ההיסטוריה היו עוד הרבה יותר, כן? וילד אמור לדעת הכל. עכשיו תבואו ותגידו לא. ילד סיני נולד רק עם ידיעה סינית, וילד, לא יודע מה, פורטוגזי רק, זה לא נכון. כי אנחנו יודעים היום שילד שנולד למשפחה סינית ובאיזשהן נסיבות לא גדל שם, אלא גדל אצל משפחה פורטוגזית, שפת האם שלו תהיה פורטוגזית. אז מה זה אומר שילד נולד עם כמות ידע שאי אפשר בכלל לתאר, וזה רק בנושא של שפה? אני לא מדבר על דברים אחרים. כן, כמות ידע שאי אפשר בכלל להכיל אותה, לא נשמע בכלל דבר סביר. אז המחשבות היותר מודרניות שייכות ברובן ל... עובדה שבתוך אותו משפחה יכול להיות תיאורטית שפת שונים. האמת, בתאומים זהים יכול להיות שפת שונה, כן? בתאומים זהים שהופרדו בלידתם מאיזושהי סיבה יכולה להיות שפת שונה, נכון מאוד. ואז, כן, פרופסור בשם נועם חומסקי, משלנו ולא משלנו, כן, בדיוק, אני אומר, משלנו בין אברהם, יצחק ויעקב, ולא משלנו, לא כך אוהב את מדינת ישראל, בוא נגיד ככה, בלשון המעטה, הוא בטח יחלוק על זה, אבל אולי, כן, אבל את מדינת ישראל ודאי שהוא לא יחלוק, אבל האיש הוא באמת גאון ופנומן בתחומו, בנושא של בלשנות, והוא טען שהוא חקר את הדבר הזה ומצא שכל השפות הידועות לנו היום, אני מעריך שהוא, אם לא חקר את הכל, אז הוא חקר את הרוב, בנויות כולם על אותן אבני יסוד. אם אתם זוכרים, זה היה לפני כבר הרבה שנים, ראינו בדיוק את הרעיון הזה בכוזרי. ממש מפליא ביותר איך הכוזרי, לפני 900 שנה, דיבר על רעיונות מאוד דומים למה שיש היום. ואדם, ולכן הוא הסיק, שאנחנו נולדים עם תבניות למידה, בדיוק כמו שנאמר פה לפני כן. האדם נולד עם תבניות למידה של שפה, והשפה הראשונה שתיכנס לתבניות האלה, תהיה שפת האם שלך. זה לא גשטלט? גשטלט אולי יכול להיות, אולי מעניין.
אם גשטלט נכנס בגשטלט הרי זה תבניות, כן? באמת מעניין, אני לא יודע, לא שמעתי קישור לזה, אבל זה נשמע הגיוני מאוד, כן? בקיצור, זה תבניות, אבל צריך להבין, בגלל זה למשל, שום חתול לא ילמד שפה אנושית. או בגלל זה, אם תנסה ללמד אדם שפה שאיננה אנושית, למשל, אני, היום כבר לא שומעים את זה, אבל אנשים פה מספיק מבוגרים כדי לזכור את הרעש של מודם, כן? זוכרים עוד? איך מודם מתקשר עם מודם אחר? אין רעש וצלצולים כאלה, או פקס עם פקס אחר, או דברים אחרים. תנסו פעם ללמוד את השפה הזאת, לפחות בצורה טבעית לא תצליחו לדבר בה. אני לא אומר שאי אפשר לשבת וללמוד את כל הצלילים האלה, וזה לא שפה אנושית. אם השפה היא שפה אנושית, היא תמיד תהיה בנויה מאותם התבניות המאוד כלליות, ואז היא תשתלב בפנים. עכשיו, שוב אני אומר, מה שהרב קוק פה אומר, מאוד מתאים דווקא לגישה השנייה, לא הגישה שדיברנו עכשיו. איזה שפות? שפת הפקס? אני לא יודע. שפת החיות, בסדר. אין, אבל... זה כן, זאת שאלה אחרת. אבל... הנכדים שלנו לא דיברו בשפה שאנחנו רואים היום. כן, אם הם היו מגיעים לפה... את הנכדים שלי אני לא מבין. זה לא כך פשוט מה שאתה אומר, לגבי איזה החיות. למה? החיות יש בעיה לבטא את המילים, כי הם לא בנויים לזה. כן. אבל הרבה פעמים הם מבינים מה שאתה אומר להם. זה נכון, השאלה היא באיזה צורה הם מבינים מה שאתה אומר להם. באיזה רמה? בדיוק, באיזה רמה. יש ניסויים מפורסמים מאוד בקופים. יש קופה מפורסמת בשם וושו, שהצליחו ללמד אותה 500 מילים בשפת הסימנים, בשביל להוריד את הבעיה של ההתבטאות, ואפילו, כן, בתרועה הרמה יצאו על זה שהיא המציאה אפילו מילים חדשות, אבל הרמה שלה הייתה נמוכה בהרבה מילד שכמעט נמצא בשלבים הראשונים שלו, ולא דיברנו עדיין על דברים מופשטים. לא דיברנו עדיין על דברים אחרים, ועל כתיבה ברמה אחרת, זה משהו אחר לחלוטין. אז אומר שוב, מעבר לבעיה המילולית, בוא נגיד ככה, הטוקי אין לו בעיה מילולית, אבל לדבר הוא לא מדבר. אין שום טוקי, על אף שאנחנו קוראים לו טוקי מדבר, הוא איננו טוקי מדבר, הוא טוקי מחכה, כן? ואין לזה שום עניין, אבל אני אומר שוב, זה מחקרים שהולכים ונעשים. הרב קוק, כל זה רציתי רק כדי להגיד, שהרב קוק הוא הולך יותר בגישה שאדם נולד עם כל הידע שלו, כן? גישה, אני אומר שוב, מחקרית היא לא פשוטה בכלל, אבל גישה שהייתה נפוצה בעולם. ויסודי הידיעות, אני חוזר לרב קוק, ויסודי הידיעות באים מכוח פנימיות הנפש, ששם הכל צפוי, כלומר הכל כבר נמצא שם מראש מייחוסים כאלה, גם הדברים המביאים את ההיעלם הזה אל הגילוי, די להם גם כן הקניינים של הרעיונות, שכבר הובאו מהעולם החיצוני אל הנפש פנימה ובאו לידי גילוי, הם יעוררו גם כן כוח גילוי בחלקי הרעיונות הגנוזים, שהוא אחד מחלקי הנפש להיות רעיון גלוי אחד, מוציא מקרב הנפש המון רעיונות גנוזים. לפעמים אתה אומר למישהו איזה מילה אחת, ופתאום יוצא מזה זה וזה וזה וזה, דברים שהוא לא חשב עליהם לפני כן, כי יש איזו משיכה כזאת מעין רעיון אחד לרעיון אחר, פתחת את הדלת, כל הרעיונות האלה יוצא. אסוציאציה. בדיוק. ומזה בא הכוח לכל איש ממולא בידיעות, שאין הגנוזות בלבבו ואינו מכיר במציאותם, שכמעט שנדבר עמו באיזו ידיעה שאנו מביאים אותה לידי גילוי, ויהיה ליחס עם המון ידיעות גנוזות, מיד יעלו על רוח ההוגה דעות, המון הדעות הגנוזות, וישתמש בהם לבנות ולסתור ולהרחיב את הדברים הגלויים שהצענו לפניו, ובלשון הזוהר, רוח המשיך רוח ואיתה רוח. כלומר, רוח ממשיכה רוח אחרת ומביאה רוח, ושוב, לאנשים שהם מלאים וקדושים, לפעמים אתה אומר לו, תגיד משהו, הוא לא יודע מה להגיד. אתה אומר לו, שואל אותו איזה שאלה, הוא מתחיל לענות על השאלה הזאת, ופתאום מזה לזה, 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 כמו שהגמרא מתארת את רבי עקיבא, נדמה לי זה רבי עקיבא כגל של אגוזים, שאדם שואל אותו דבר אחד, ואז כמו הרמה של אגוזים שמתחילה ליפול, וכל הרמה נופלת עליך. אז זה נקרא שאין מראים לו לאדם אלא מירועי ליבו. מה אמרנו אחרי זה שתי הדוגמאות? לא מראים לו לא דיקלה לדהבה, לא דקל של זהב, ולא פילה דעייל בקופה דמחתה. יש נדמה לי היום איזה פרס בקולנה שנקרא דקל הזהב, נכון? מעניין אם זה קשור לפה. טוב,
יש הבדל, אומר הרב קוק, בין הרעיונות הגלויים שרובם הם מובאים מהעולם החיצון, ממה שרואה האדם מן המציאות, לרעיונות הצפונים שהם באים על פי רוב, הם מדברים שמקורם הוא נפש האדם עצמו. כן? יש משהו שמגיע מבחוץ, למדתי אותו מבחוץ, ויש דבר שהוא מגיע מבפנים בלי שום קשר לידיעה מבחוץ. על כן, נחלק לשתי מערכות. החזיונות התלויים בעצמים מן המציאות, וחזיונות התלויים בפעולות. העצמים הבאים מן המציאות, יש להם יחס אל הרעיונות שהם כבר גלויים בפועל, מפני שהם באים מדברים שהם בפועל בעולם החיצוני, אל נפש האדם הפנימית. כלומר, אם יש לי משהו שהוא כבר קיים בעולם החיצון, אז משהו מהעולם החיצון יכול להפעיל את הדבר הזה אצלי. כי יש כבר דבר כזה בעולם. אמנם רעיונות התלויים בפעולות, הם באים מפנימיות הנפש של הגילוי, שהרי הפועל הוא האדם בחוג מציאותו, והפעולות העיקריות הן צריכות למחשבה תחילה. על כן הם שייכים אל חלק המחזות הפנימיים מצד חלק הנעלם של הנפש. כלומר, יש דברים שהם באים מבפנים החוצה, הם לא תלויים בשום דבר חיצוני. יש, לא זוכר באיזה תוכנית זאת, נדמה לי הפרלמנט, תוכנית קומדיה כזאת, שהוא אומר שם, גילו צבע חדש. שואלים אותו, לאיזה צבע זה דומה? זאת אומרת, אמרתי לכם, זה צבע חדש, זה לא דומה לשום צבע אחר. עכשיו תחשבו על המשפט הזה, מי שכתב את הדבר הזה היה לדעתי מאוד חכם. תחשבו שגילו עכשיו צבע והוא לא דומה לשום צבע אחר בעולם, לא לאדום, לא לכחול, לא לירוק, לא לקומבינציה של... האם אנחנו מסוגלים לדמיין לעצמנו איזה צבע כזה? צבע יסוד? לא, צבע... אני לא יודע, אולי הוא צבע יסוד. כי הוא לא מורכב כנראה מצבעים אחרים שאנחנו מכירים. אז זה דבר מאוד מעניין. אתה פתאום חושב על משהו כזה, וכשאין לך שום דבר שאתה יכול להשוות, אתה לא יכול לדמיין. זאת אומרת, גם אם אני, נניח באיזושהי צורה, אני לא יודע איך, הגיתי מין צבע יסודי כזה או חדש כזה, אני לא אוכל להבהיר לך את הדבר הזה עד שאני לא אצייר אותו ואתה תראה. כי אני לא יכול להשתמש בשום דבר מהמציאות כדי להראות לך את הדבר הזה. אם אגב תרחיבו את זה, ככה הרמב״ם ורבי יהודה הלוי ועוד אחרים מסבירים למה אי אפשר להגיד שום דבר על הקדוש ברוך הוא. אי אפשר להגיד שום דבר, בגלל שאין שום דבר שמשותף בין הקדוש ברוך הוא לבין שום דבר אחר שאנחנו מכירים במציאות. ולכן, אתה יכול לבוא ולהגיד, הקדוש ברוך הוא גדול, גדול כמו מה? אין, הוא לא גדול כמו מה. הוא חכם כמו מה, הוא לא חכם כמו מה. הוא לא עשיר כמו מה, הוא לא שולט כמו מה. הוא לא דבר ששייך לשום דבר. לכן, אתה רק יכול להבין לא כמו זה ולא כמו זה ולא כמו זה ולא כמו זה, ובסוף, אתה לא מגיע באמת לדעת. אין, אז דברים שאין להם יחס עם המציאות, זה בעיות. שאין לנו יכולת חושית. נכון. זה לא קיים. נכון, אני מסכים. זה קיים, אבל לנו זה לא קיים. נכון. התכונות שלו... אנחנו כן מכירים, אנחנו עושים לי את דמות. איזה תכונות אנחנו מכירים? חלון וחלון. לא, זה לא התכונות שלו. זה מה שבא לידי מציאות בפועל. הקדוש ברוך הוא לא חנון כמו שאנחנו מבינים חנון, ולא רחום כמו שאנחנו מבינים חנון רחום, והוא לא גיבור וחזק. כל הדברים שאנחנו אומרים עליו זה רק הדברים שאנחנו מסיקים מתוך הפעולות שלו. אבל הם לא באמת הוא. באמת, באמת. אין מה להגיד עליו. דיברה תורה בלשון בני. בדיוק, כן. אין מה להגיד עליו. לא. באמת אי אפשר להגיד שהוא טוב. אנחנו אומרים שהוא טוב. כי הפעולות שלו מראות לנו איזה משהו. אבל להגיד שהוא טוב, לא. כן. מיטיב. כן, גם להגיד מיטיב. פעולות, כן. אני שוב, פעולות אנחנו יכולים. אבל בתנאי שלא נייחס לעושה הפעולות האלה איזושהי תכונה. להשפעות שלו עלינו. כן, אנחנו רק יכולים לדעת מה ההשפעה שלו על העולם. אנחנו לא יכולים לדעת שום דבר מעבר לזה. כן. הוא מביא ראייה. שבין מהלך של הרעיונות הגלויים, בין מהלך של הרעיונות הצפונים, שדרכם לבוא מעומק נפש האדם עצמה, הם בנויים מחלומות על פי חוקים שיש להם יחס עם המציאות. כלומר, כל דבר שאנחנו חושבים, יש לו איזה יחס עם המציאות. הוא לוקח פה דקל של זהב, אי אפשר לחשוב עליו. אבל בפועל בבית המקדש, מה היה שם? היה שם גפן של זהב, כן, זה נכון. זה באמת שאלה מאוד מעניינת. הרב קוק, אני חשבתי שהתייחס לזה, אבל הוא לא מתייחס לדבר הזה. זה דבר מאוד מוזר להגיד שאדם לא חולם על דקל של זהב. אני לא מבין את הדבר הזה. זה קל ביותר לחלום על דקל של זהב. וזה קל, וגם זה לא כל
כל כך קשה לדעתי לחלום על פיל שנכנס בקוף המחט. הדוגמאות שנותנים פה הן דוגמאות מוזרות בהנחה שלי, כי אנחנו לא באמת מבינים את הדוגמה. כי סתם ככה לחלום על דקל של זהב זה ממש קל. זה לא הרב קוק, זה הגמרא עצמה. כן, כן, אומר, השאלה היא על הגמרא עצמה. לא, אני חשבתי שהרב קוק יסביר את זה, לפי נתב הבנתי הרב קוק הוא לא מסביר את זה. אבל זה באמת שאלה גדולה. על כן מצד חלק המחזות הנכללים ברעיונך על משכבך סליקו, הרעיונות שלך שחשבת, שחלמת את הרעיונות שהיו לך, הרעיונות הגלויים שמטבעם לבוא מן העולם החיצוני, אז לא חזה איניש דקלה דדאבה. למה אדם לא רואה דקל של זהב? מפני שלא ראה כאלה בטבע המציאות החיצוני. ומצד מערכת הרעיונות שהם בעצם הנפש גנוזים, והם מתעוררים לצאת לפועל על ידי מגעם של הרעיונות הגלויים, אם היה אפשר שיהיו צבורים בפנים הנפש דברים של תוהו, היו מזדמנים בחלק המחזות השייכים לפעולות, שמקור הפעולות הן המחשבות הפנימיות, מחשבות הפנימיות שהאדם חושב לפעול, דברים סתורים לגמרי מן המציאות. זאת אומרת, דברים שהם לא יכולים להיכנס בעולם המציאות, לא יעלו על דעתך. ומתוך שאותו החלק של רעיוני לבבך תמדה, שזה הוא אמר, הרעיונות שגנוזים בנפש, נובע הוא גם כן מחלק המציאות של פנימיות הנפש, שלהגיונותיה הפנימיים יש ערך אמיתי. על כן לא חזה אין נשפילה דאייל בקופה דמחתה, מפני שרעיון כזה לא יהגה לב אדם במחשבתו הפנימית. אולי הכוונה פילה דאייל בקופה דמחתה, כשהפיל נשאר באותו הגודל, והקופה דמחתה נשארת באותו הגודל גם כן. אז לבוא ולחשוב שיש דבר גדול שנכנס לתוך דבר קטן, זה סותר, אפשר לומר, את המחשבה הפשוטה שלנו שהשלם גדול מחלקו. כן, איזה אקסיומה כזאת שאנחנו לא יכולים לחשוב עליה. אבל יש את זה. מה? יש את הניסים האלה בבית המקדש. את מה? ניסים האלה שבבית המקדש. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. יש נס בבית המקדש שמקום ארון אינו מן המידה, כן? אתה יכול לדמיין את זה? באמת? אתה יכול לדמיין אותך עומד כרגע בבית המקדש, רואה 20 אמה, כאשר פה יש 10 ו-10 ו-2 וחצי? אני לא יכול לדמיין את זה. אני יכול להסביר את זה, אני יכול להסביר את זה בכמה שאתם רוצים. אני לא יכול לדמיין את הדבר הזה, איך זה נראה. מה? זה שהקרובים משתחווים אחד לשני, אני יכול לדמיין בקלות. לא, אבל זה שעבדו בצפופים ביום כיפור והשתחוו. גם זה, אתה יכול לדמיין את הדבר הזה? אתה יכול לדמיין שהר הבית נשאר באותו הגודל, אנחנו עומדים צפופים, משתחווים ורווחים? אתה יכול לדמיין איך הדבר הזה נראה, איך זה קורה? יש לך 100,000 בני אדם על שטח צפופים, ואז הם משתחווים, ו100,000 בני אדם על אותו השטח והם מרווחים? איך אפשר לדמיין את זה? ולכל אחד יש 400 משלו? 400,000 איש שחשוב בקדם אחרי ישראל. בעיתונות זה לא בעיה בכלל. זה לא בעיה בכלל. ואגב, זה לא רק בעיתונות השמאל, בכיכר מלכי ישראל נכנסו 400,000 איש, ואני עוד זוכר את הצופה ז"ל, כן, שדיווח על 400,000 איש שהיו בכותל, כן, והדיווחים היותר מדויקים היו על 40,000 איש, אבל כן, כל אדם ברצותו רואה הרבה דברים. היום זה בעיה. מה? למה זה בעיה? יש אכפנים בכל מקום. זה נכון, זה נכון. בוא נגיד, זה... גם ילמדו כמה שטח תופס בן אדם. זה נכון, בהנחה שאתה מניח שהציבור חושב ובודק. שזאת הנחה שהייתי מאוד מפקפק בה בהרבה מאוד דברים. כן? זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולהגיד ולפתור את הדבר הזה בכמה נוסחאות ולהגיד, היו פה 500,000 בני אדם, רוב הציבור יאמין. יש כמה כאלה שלא, אבל בסדר, זה הסיפור אחר. השאלה מה אתה רוצה להמר, ההימורים האלה בדרך כלל עובדים. אין משמעות, זה חוק המספרים הגדולים. אין משמעות, אם תגיד 400 או 500, איזה משמעות יש? לא 400 או 500, 40 או 400? יש איזה משמעות מסוימת בין 40 ל-400. 400,000 ל-500,000 זה באמת, זה אותו דבר. אבל 40,000 ל-400,000 זה הבדל גדול מאוד. כן, גדול מאוד. אז אומר שוב, הציבור הרבה מאוד פעמים, אתה יכול להכיל אותו בהרבה לוקשים, כן? אבל יש אחרי זה מישהו שיגלה. ומתוך שאותו החלק, על כל פנים, הדברים מלמדים לנו שאין לנו פינה בכל המציאות כולה. ושוב, הרב קוק חוזר על זה כרעיון היסוד של כל הגמרות האלה. מה הם רוצות להגיד? אין לנו פינה בכל המציאות כולה
שלא נמצא שם סדר מערכי של הממשלה העליונה מהסדר, מהמסדר האמיתי, הקדוש ברוך הוא, ועל זה נאמר, ומלכותו בכל משל. גם דברים הנראים כמקריים, יש להם חוקים שהקדוש ברוך הוא מסדר. על כן, לא יהיו לנו לתימהון כל הדברים הנעשים תחת השמש, אפילו במהלך הדעות וירורי הלב של בני אדם, כי גם להם יש סדר וחוקים, מונהגים בחוכמה עליונה להגיע לסוף אל מרום ההצלחה. והחסד האלוהי, אף על פי שהוא עובר דרך מעברים שנראים בעינינו נגד מטרת התכלית, ממש כערך המעשים השוטפים בטרם הזמן שנראים כסותרים את העצה העליונה, והם באמת מקיימים אותה, כערך שיוסף אומר לאחים, ואתם חשבתם עליי רעה, אלוהים חשבה לטובה. גם דברים שנראים לך הולכים בכיוון ההפוך, בסוף יובילו לכיוונים הנכונים. אני חושב אגב שהימים האלה של זיכרון של 50 שנה למלחמת ששת הימים, זה ימים מצוינים להסתכל בדברים כאלה, של כל מיני דברים שחצי שעה לפני שהתחילה מלחמת ששת הימים, אנשים היו בטוחים, זה הולך לכיוונים אחרים לחלוטין, ואנחנו יודעים, היום, אתם יודעים שלפני שעה בערך שחררו דיוני ממשלה ממלחמת ששת הימים? כן? משהו? לא לפני שעה, אבל זה באינטרנט כבר... אני שמעתי בחדשות לפני שעה, בשעה זו משחררים, שמעתם את הדיון שהיה בממשלה אחרי כיבוש הכותל? כן, יש לי ועדת שרים לענייני... נו, נו, ומה היה שם? בורגל, למה עושה להחזיר את הכל? או, אז אני לא שמעתי על בורגל, על מוישה חיים שפירה. כן? או, שפירה, שאמר, תקשיבו אותו, אגב, זה תמיד מדהים שהדתיים נופלים בדברים האלה. מוישה חיים שפירה, לא יודע אם זה באותו יום או יום אחרי שכבשו את הכותל, אומר בדיון אצל אשכול, איך העולם המוסלמי יגיב? אני מציע שניתן את השמירה על הכותל לפלוגה דרוזית או לפלוגה צ'רקסית. כן? כדי שחיילים יהודים לא יהיו שם, שהעולם המוסלמי לא יגיד כך וכך. זה סמכי הגלות. מה, נראה, לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן כי סופר, באמת. דווקא, הדתיים? לא הכירו בגודל הנס. זה מבליף. איך זה הרב, בור, שפירה התנגיד כבר לצאת לו לראות ששת הימים. כן, כן. מה שהכי גרוע, מה שהכי גרוע, באמת זה מדהים עד היום. מי שגרם לכך שער הבית איננו בידינו, זה שפירה. איך? זה גרם שהוא לחם, להכניס את העניין להיות שר הביטחון. אה, טוב. אל תייחס לו כבר. זה היה בור, שפירה. שפירה. זה גם לאסון הזה, שפירה. זה בסדר, אבל אתה לא יכול לקחת את זה שהוא לקח אותו בתור שר הביטחון ולהגיד שהוא אחראי על זה. כן, והכיפי זה הוא. זה כמו שתגיד ש... זה כמו שתגיד שאני יודע, המורה של דיין בנהלל, כן, השם בזה שהוא ליבר. טוב, זה... דיין, אבל השם הוא ליבר. זכר וזכר. מה? זכר וזכר, כן, אבל הוא בא והרב הביא את המורה שלו, אבל ברור כל מה, למה המורה שלו. יש כאלה שאומרים שואב. זה השורש של הדברים. השורש של אותו סטוביין, של זרד הרבית, זה היה אותו איזה. כן, אבל יש כאלה שאומרים שהוא הרג את המורה שלו, כן? אבל גם זה יש להתחשב. אבל בכל מקרה, זה דברים מדהימים, אתם יודעים? המהלכים הלכו לכל מיני מקומות שאנחנו חשבנו, ובסופו של דבר, כן, איכשהו, הקדוש ברוך הוא גרם לנו להיות במקום אחר, כן? דברים מדהימים ביותר. אני ממשיך. טוב, עכשיו סיפור, שני סיפורים מאוד יפים, שעוד אפילו לפני הפירוש של הרב קוק, זה יהיה, הסיפור עצמו הוא סיפור יפה. אמר לקיסר לרבי יהושע בן חנניה, קיסר, הכוונה היא לקיסר הרומאי, או כנראה לנציב הרומאי. אמר לקיסר לרבי יהושע בן חנניה, אמריתו חכמיתו טובה, אתם אומרים שאתם מאוד חכמים, עד יהודים. אין על ימי חזינה בחלמי, תגיד לי מה אני אחלום הלילה. אמר לי, חזית דעת ופרסאי, אתה תראה שיבואו הפרסים, דמשחרי לך, כן, שהם, איך אומרים, עובדים אצלך. וראו בך שקצה בחוטרה דדאבה, והם יקחו אותך ויתנו לך לראות שקצים עם מקל של זהב. כן, משהו מוזר ביותר.
הרהר כולי יומה. הקיסר כל היום חשב על הדבר המשונה הזה, ולאו תחזה, ובערב באמת זה החלום שהוא ראה. אמר לשבור מלכה לשמואל, שבור היה מלך פרס. אמר לשבור מלכה לשמואל, אמריתו, חכמידותו, ואתם אומרים שאתם יהיו חכמים. אימא לי מהי חזינה בחלמאי, תגיד לי מה אני אראה בחלום. אמר לי, חזית הדעת הוא רומאי ושבו לך, ותחנו בך קשיית הבריכת הדלאבה. כלומר, אתה תראה שהרומאים יבואו, ישבו אותך, ויתנו לך לטחון קש של זהב, סליחה, קש בריכיים של זהב. ירהר וכולי יומה ולאורתה חזה. כן? אומר רשי קודם כל, קיסר מלך רומי והיה לו תיגר עם הפרסיים, כלומר, הם נלחמו, אנחנו יודעים את זה מההיסטוריה. בהתגרות, כן. מהי חזינה, מהי הלילה בחלום? משחרר לך, פרסיים עושים בך עבודת המלך, כמו, אני אמרתי קודם שהם עובדים אצלך, סליחה, שאתה תעבוד אצלם, כמו לוחם רד אחד מנון שחרית, לא לקחתי אחד מחמור של אף אחד מהם, כן, לעבודת המלך, ככה משה רבנו אומר, לא חמור אחד בהם נסעתי. ולשון חכמים, תדבק לשחבר וישתחוו לך, תדבק לשליט וישתחוו לך, ושבו לך, ישללוך בשבי, ותחנה בך קשייתה, יקופו אותך לתחון גרעיני תמרים, שבור מלכה היה מלך פרס. אומר הרב קוק, וכמובן הרב קוק ינסה להתייחס לשאלה למה מביאים שני סיפורים, ולמה לא בשני הסיפורים החכמים נתנו את אותו החלום. אומר הרב קוק, החוכמה השלמה בידיעת נפש זולתו שהייתה בשלמים הללו מסוד השם ליראה, היא שעמדה לכל אחד מהם להמציא לכל אחד מהשואלים רעיון כזה, אשר לא יהיה ביכולתם להזיזו מהם כל אותו היום, למען אשר יעשו הרעיונות את תפקידם בחלום גם כן. כלומר, כשאני הולך לייעץ או להגיד משהו למלך פרס או למלך רומי או לא משנה למי, אז אני צריך להכיר היטב את צפונות נפשו כדי לדעת איזה רעיון שאני אגיד לו, הוא לא יוכל להפסיק לחשוב עליו. לא לכל אחד זה אותו דבר. כן? לכן לכל אחד, כל אחד קיבל משהו אחר. ובאשר רומי, שהייתה פטיש הארץ, כן? היא מכה את כל הארץ. כן? נודעת בכוחה הגדול, לא היה עולה שום פחד על קיסר רומי פן יעיזו הפרסיים להחליש בפועל את גבורתה של רומא. זאת אומרת, אם היית מספר לו את זה, שהפרסיים, כן, יבואו ויחריבו את רומי, זה לא היה עולה על דעתו בכלל, הוא לא היה מוטרד מזה. אומנם, הגבורה של ממשלה אדירה כזאת, היא תלויה בערך כבודה גם כן בחוץ לגבול ממשלתה. על כן הרעיון שפרסאי יעיזו לחפש דרכים להשפיל כבוד קיסר רומא, רק זה היה יכול לקחת לבב הקיסר להרבות במחשבו. הדבר היחיד שהקיסר היה יכול לחשוב, זה איך הפרסים ישפילו אותי אישית. על כן צייר הרעיון, וראו בחשקצי, כן, אתה תרעש קצין, המורה על השפלת הכבוד, שהוא מובלט עוד יותר בהיותו בחוטר לדעב. כלומר, לראות שקצים במקל, במטה מזהב, זה אבסורד כזה, כן? נותנים למישהו לראות, אני יודע, שקצים, ג'וקים כאלה, ועוד הוא מחזיק מטה של זהב, זאת השפלה מאוד מאוד גדולה. על זה הקיסר היה יכול לחשוב, והאמת היא שבאמת חשב. ויורא עוד, שאין הרעיון הולך על מועד השקיעה של הממלכה האדירה, שכבר ידעו כל חכמי העיתים שייתכן לבוא קץ גם על הממלכה היותר אדירה. אבל זהו לעיתים רחוקות מתקופת הגבורה ורוממות המעלה, שהייתה רומי עומדת עליה, אלא בחוטה דדאבה, בעוד התור הוא תור הזהב ואת ההצלחה, דהיינו בעיתים קרובות, יבקשו להם פרסאי עצות להשפיל כבוד רומא. כלומר, ממלכות גדולות, ורומא היא אחת מהן, זה אנחנו יכולים לדעת, יורדות מגדולתן. אבל זה קשה מאוד שזה יקרה בפעם אחת. זאת אומרת, שרומא נמצאת בשיא גדולתה, ויום אחרי זה היא כבר לא תהיה שם. זה לא נשמע סביר. לכן הוא אומר, אתה תעבור השפלה, אבל אתה עדיין מחזיק במטה של זהב. אז הוא מנסה לקרב לו את הרעיון הזה. לו היה אומר לו, מהיום למחר המלכות שלך לא תתקיים בכלל, זה לא היה עובד. לכן הוא מדבר שהוא עדיין מחזיק את השרבית, את המטה מזהב. רעיון כזה, שהיו לו סימוכים גדולים במעמד הפוליטי הרומי, כן, משהו כזה שמישהו ישפיל את הקיסר, לא היה יכול לזוז ממחשבותיו של הקיסר כולי יומה, על כן, לאור תחזה. לכן, הוא חשב על זה כל היום, שהוא חשב על זה כל היום, הוא ראה את זה בלילה. אמנם שבור מלכה, מלך פרס,
לא היה אפשר להציע לפניו רעיון מחריד על ידי ראיית שקצי מצד רומי, כי רומי לא היה לעסק להשפיל כבוד פרס. זאת אומרת, אם היית מספר לשבור המלך שהרומיים רוצים להשפיל אותו אישית, זה לא היה תופס, כי במערכה הפוליטית המדינית שהייתה אז, זה לא היה שייך. מה זה? אולי הוא שפקה, בדיוק. רומא לא חשבה עליו בכלל. כי לא הייתה נחשבת בעיניה שום ממלכה לדון על דרך כבודה, כי אם פשוט היא לצ'ה את ריאה להמעיט כוח הממלכה העומדת לפי דעתה לסטן לה, בעולם השלטון דעה, רומא לא התעסקה בזוטות כאלה כמו להשפיל את איזה אחד מהשליטים, כי רומא הייתה בשיא כוחה, ומה יש לה להשפיל את האחרים? אז מה צריך לספר לשבור המלך? על כן הציור האפשרי לקחת את לבב שבור מלכה, הוא דרומאי יתחנו בקשייתה, כן? שהרומאים ייתנו לו לתחון דרעיני תמרים. כלומר, יתעמרו בכוחו להחלישו, יעמיסו עליו עול כבד מנסו בפועל, דבר זה היה מוכרח לפי מצב הימים ההם, ביחס פרס אל רומי, לשום אבן מעמסה על לב שבור מלכה. כלומר, הרומאים עלולים לתת לך איזושהי מעמסה כבדה, לא ישפילו את כבודך, אבל ייתנו לך מעמסה כבדה כמו אבן ריחיים. זה תפס את לב שבור המלך, עד שהיה מוכרח להיות מהרהר בזה כולי יומה, ולאום תחזה, ובאמת בבוקר הוא ראה. ובוודאי החכמים השלמים הללו שכל רז לא עניס להם, הציעו באותו מעמד גם כן את הדרכים הפוליטיים שאפשר לממלכות הללו לפגוע זו בזו כל אחת כערכה ובמצבה, ולחוות דעה גם כן בעצת חוכמה בדרכי ההגנה מההזק הנשקף, באופן שהיה הדין נותן שיקירו המושלים הללו האדירים, כמה נאמנים הם הדברי השם בהבטחת ואמרו כל העמים, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. פה הרב קוק אומר משהו שלא כתוב כמובן בגמרא, אבל הוא אומר, סביר להניח שאחרי שרבי יהושע בן חנניה מדבר עם הקיסר, ואחרי ששמואל מדבר עם שבור מלכה, הם גם המשיכו באיזשהו דיון מדיני איך למנוע את הדברים האלה, ובוודאי גם הדיונים האלה היו חכמים, ולכן ואמרו כל העמים, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, אבל זה שוב, זו תוספת של הרב קוק שלא כתובה כאן. הגמרא הבאה שנלמד, זה כבר יהיה אחרי שבועות, זו גמרא המדהימה ביותר, אולי אחד מהסיפורים הארוכים ביותר שמופיע בש"ס, שיש לו המון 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 פרטים ודברים מעניינים ביותר. טוב, לפרשת השבוע.